שלום לכם, ערב טוב. ערב טוב, כנסת. אחרי שאמש היה נדמה כי המחלוקות בין סיעת הקואליציה הגדולות, הליכוד וכחול לבן, מתיישבות לאחר שהליכוד הודיעו כי יתמכו בהצעת החוק של סיעת דרך ארץ לדחייתה של התקציב, הצעת חוק התקציב, בעוד מאה ימים. היום המרוץ לפיזור הכנסת 23 המשיך בשלו, כשהתברר כי הליכוד מתכוונים לתמוך בהצעה עד לקריאה הראשונה. שר הביטחון ויושב ראש כחול לבן מצידו הציב אולטימטום לנתניהו של 24 שעות לחוקק את החוק לדחיית התקציב. הנה. מי שאוהב כן, את מדינת ישראל לא לוקח אותה לבחירות בעת הזו. בתוך 24 שעות מעכשיו נוכל להשלים את התהליך. הממשלה תאשר עד הערב הצעת חוק ממשלתית לתיקון המועד הנדרש להגשת התקציב. כנסת ישראל תעביר אותה. טוב, ערב טוב, כנסת. אחרי שאמש היה נדמה כי המחלוקות בין סיעות הקואליציה הגדולות, הליכוד וכחול לבן, מתיישבות לאחר שהליכוד הודיעו כי יתמכו בהצעת החוק של סיעת דרך ארץ לדחיית התקציב בעוד 100 ימים. היום המרוץ לפיזור הכנסת ה-23 המשיך בשלו, כשהתברר כי הליכוד מתכוונים לתמוך בהצעה עד הקריאה הראשונה. שר הביטחון ויושב ראש כחול לבן מצידו הציב אולטימטום לנתניהו של 24 שעות לחוקק את החוק לדחיית התקציב. הנה. מי שאוהב את מדינת ישראל לא לוקח אותה לבחירות בעת הזו. בתוך 24 שעות מעכשיו נוכל להשלים את התהליך. הממשלה תאשר עד הערב הצעת חוק ממשלתית לתיקון המועד הנדרש להגשת התקציב. כנסת ישראל תעביר אותה בתוך 24 שעות, וכך, בלי טריקים ובלי שטיקים, תאושר ההצעה גם בקריאה שנייה ושלישית. זה אפשרי, זה חוקתי, זה נכון, זה מוסרי. גנץ לא הודיע מה יקרה אם לא יעמדו באולטימטום הזה. האם יתמכו בהצעת החוק של יש עתיד תלם ביום רביעי שאוסרת על הטלת המנדט להרכבת הממשלה בידי חבר הכנסת שיש נגדו כתב אישום? ראש הממשלה נתניהו דחה את האולטימטום לאחר דקות אחדות בישיבת הסיעה שלו. הנה. ביחס לדברים שציינת, אנחנו לא צריכים 24 שעות, אנחנו לא צריכים אפילו 24 דקות. יש לנו תקציב מוכן, מותאם לקורונה, בדיוק למה שצריכים היום אזרחי ישראל. זה מזרים כסף גם לכיסים של האזרחים, גם לעסקים. זה מוכן, זה מה שצריך להעביר, ואפשר לעשות את זה מיד. ואגב, אני לא מתרשם מכל החוקים הצפון קוריאנים האלה והאיראנים, למנוע, לרמוס את רצון הבוחר בחוקים של אנשים שלא יכולים לנצח בקלפי, אז הם מנסים לעשות הפיכה שלטונית באמצעות חוקים לא דמוקרטיים. אבסורד. ואלה אנשים שמדברים בשם הדמוקרטיה. נאמר שלום ליובל קרני, כתב פוליטי ידיעות אחרונות. שלום. שלום, ערב טוב נדב. אז איך הם מגיבים בכחול לבן לדברי נתניהו, שהוא למעשה דוחה את האולטימטום הזה? תראה, האמת היא שהם רצו להקדים את נתניהו. הם הרי חוששים שנתניהו עושה פה תרגיל. הרי מה קרה? אתמול בערב הלכנו לישון עם לכאורה איזושהי פשרה. היום בבוקר קמנו עם עוד פעם משבר אחרי הפשרה שהגיעו אליה אתמול כחול לבן והליכוד. הייתה פה איזושהי מחלוקת, הליכוד טוען שהוא יתמוך רק בקריאה טרומית, ואז
יהיו שבועיים לנהל מסע ומתן על התקציב. זה דבר שכחול לבן כמובן לא מוכנים לקבל, זה מבחינתם מריחת זמן. הכוונה שלהם זה להעביר תקציב, להעביר את החוק של חבר הכנסת האוזר לתחילת התקציב ב-100 ימים נוספים, ואז בסביבות אוקטובר-נובמבר לדבר על התקציב ובעצם לייתר את תקציב חד-שנתי שנתניהו רוצה לנהל. אז תראה, אני יכול להגיד לך שכרגע אין הידברות בין הליכוד לכחול לבן, כל אחד מתבצר בעמדתו. די חזרנו האמת לנקודת ההתחלה, כי למעשה באולטימטום של בני גנץ אין ממש, אין לו איזשהו שוט או כלי. כן, צריך גם לומר יובל שהוא לא אמר מה יקרה אם הם לא יעמדו באולטימטום כחול הליכוד. נכון, הוא נתן בעצם איזושהי הודעה סלש אולטימטום, סוג של איום כזה שאין בו, אין בגינו איזשהו סנקציות באיום הזה. הליכוד אגב מודיע שהוא מבחינתו מתעקש על תקציב חד שנתי, למרות שאנחנו יודעים שבהסכם הקואליציוני מדובר והוחלט על תקציב דו שנתי. אני יכול אגב לקשור לך את כל הסיפור הזה להצעת החוק שתעלה ביום רביעי של יש עתיד, אותה הצעת חוק נפיצה שמדברת על כך שראש של ממשלה או למעשה מועמד לראשות ממשלה תחת כתבי אישום לא יוכל לקבל את המנדט להרכבת הממשלה. אז כמובן שכולם קושרים גם את המשבר הזה סביב הצעת החוק הזו שתעלה ביום רביעי. בכחול לבן, באופן טקטי לטעמי, לא באופן אמיתי, משחקים על הנושא הזה בבחינת בואו נחכה, נשקול, נראה מה נעשה עד הרגע האחרון. הערב אני יכול להגיד לך מסר של בכירים מאוד בליכוד, הם אומרים את הדבר הזה. אנחנו לא מתרגשים מהצעת החוק הזו, אבל אם כחול לבן תתמוך בהצעה של האופוזיציה של יש עתיד, למנוע מראש ממשלה לכהן, לקבל את המנדט להרכבת ממשלה, מדובר בשדרת עקיבים ובבחירות באופן מיידי, בכל האחריות תוטל עליהן, ולכן אי אפשר כמובן גם לנתק את המשבר הזה סביב אותה הצעת חוק של יש עתיד שתעלה ביום רביעי. לסיכום יובל, אנחנו קרובים למערכת הבחירות היום. תשמע, עייסנו וטשנו, ואנחנו כל הזמן מלאי ספקולציות והערכות, ואתה יודע, ובסוף תמיד יש איזושהי הפתעה, שהיא יכולה להיות גם לטובתנו וגם לרעתנו, זאת אומרת, גם לבחירות וגם לא לבחירות. נכון שכרגע אני חושב שכף המאזניים נוטה באופן מובהק יותר לכיוון של בחירות, לצערי, בנובמבר. אגב, אני גם יכול להגיד לכם שאני מתרשם שגם בכחול לבן, שאין להם אינטרס באמת ללכת לבחירות, עם הסקרים הלא מפרגנים, למרות שהייתה איזושהי התאוששות בימים האחרונים, אולי דווקא בגלל שגנץ מגלה מנהיגות סביב הנושא של התקציב ולא מבטר לנתניהו, אבל אין להם עניין ללכת לבחירות. מצד שני, אתה גם לא שומע שם אנשים שאומרים לגנץ, בואו נתפשר על העניין הזה, בואו נוותר, בואו נמנע בחירות. אני חושב שמבחינה הזאת כחול לבן די נחושים באופן מובהק לתמוך בקו הזה שמוביל בני גנץ. כמובן בליכוד אין סיכוי שנראה את נתניהו מתפשר אחרי מאבק כזה על תקציב חד שנתי, ואם זה יימשך כך ולא ימצא פתרון סביב החוק הזה של האוזר לדחות את התקציב, כנראה שנהיה בדרך לבחירות. יובל, מה אנחנו שומעים מהסיעות החרדיות, יהדות התורה, ש"ס בסיפור הזה, איפה הן נמצאות? תראה, ש"ס כבר הודיעו אתמול, הם די קפצו על העגלה הזאת של הפשרה הזאת של נתניהו ושל חברי סיעת דרך ארץ, האוזר והנדל, אז הם כמובן הצטרפו על זה. יהדות התורה קיימה עם ישיבת סיעה, אבל הם החליטו כרגע לא להחליט. כל הנושא הזה מאוד מורכב. המצב של החרדים הוא בכלל מצב קשה מאוד. הם האחרונים שרוצים בחירות, כי יש המון תקציבים של מוסדות החינוך שלהם, של ישיבות, שהם פשוט תקועים, הם לא מקבלים כספים, מבחינתם זה לא מעניין אותם כרגע כל הוויכוח הזה, על תקציב חד שנתי, דו שנתי, על חוקים נגד נתניהו, הם מעניין אותם להעביר את התקציבים שלהם, הם מבינים שבחירות יתקעו שוב את התקציבים שהם צריכים לקבל, והם במובן הזה באמת מנסים לפעול, אבל אין להם באמת כלים, כי הם הרי לא יכולים לבוא לנתניהו ולהגיד לו, תשמע, אם תוביל אותנו לבחירות, נתמוך בבני גנץ לראשות הממשלה, זה לא יקרה. כרגע הם די יושבים על הגדר, באיזה ברירה כנראה. יובל קרני, ידיעות אחרונות, וכמובן ערוץ כנסת, תודה רבה על הדיווח הזה. ביי, להתראות. עכשיו מצטרפת אלינו חברת הכנסת קרן ברק מהליכוד, שלום. ערב טוב. את יודעת, מדינת ישראל בדרך לבחירות עכשיו יושבים הצופים וחושבים לעצמם? אני חושבת שדווקא הצופים פחות מבינים עד כמה אנחנו קרובים לבחירות. אנחנו כאן בכנסת שהולכת להסתיים באמת בשעות הקטנות של הלילה,
מבינים שאין בעצם ערוצי התעברות. אנחנו התקציב החד שנתי שכל כך פיללנו אליו ושהמשרדים כל כך זקוקים לו והציבור לא מבין את כמה הוא זקוק לו, כי בכל דבר בחיים שלו, בין אם זה הרשויות המקומיות, בין אם זה תוכניות החינוך, בין אם זה פרויקטים, בין אם זה המגזר השלישי, כל העמותות לא מקבלות מרגע זה וגם ללא אופק את הכסף לשנה הקרובה, כי אין תקציב. במקום להגיד, הבנו, עשינו את הכיפוף הידיים, נלחמנו, אבל יש מדינה לפני הכל, ובואו נעביר כבר את תקציב 2020, אנחנו הולכים בצעדי ענק לקראת פיזור הכנסת. חברת הכנסת ברק, את אומרת, פיללנו לתקציב החד שנתי הזה, אבל את יודעת, השותפים שלכם בסופו של דבר, שאת אומרת שאין ביניכם הידברות כרגע, בכחול לבן, מבקשים שתקיימו הסכם שנחתם על ידי ראש הממשלה, יושב ראש המפלגה שלך, לפני כ-4 חודשים, בחודש אפריל, כמדומני. אז את יודעת, אם תקיימו את אותו הסכם, שבהסכם צריך לומר שכתוב שיהיה תקציב דו-שנתי, כמובן עם שינויים בגלל המצב הזה של המשבר, אז אם תקיימו את ההסכם הזה, אולי לא נמצא את עצמנו במערכת בחירות. כן, אבל האחריות הציבורית והמיניסטריאלית והפרלמנטרית גוברת על, בהקשר הזה, על קיום ההסכם. בהסכם כתוב גם הרבה מאוד דברים שכחול לבן או לא קיימו. זאת אומרת, ההסכם, אני בעד לכבד הסכמים, אני חושבת שהסכמים זה דבר חשוב. אני רק אומרת שיש כמה וכמה סעיפים שכחול לבן לא מקיימים, ודווקא את הסעיף המהותי של תקציב, אנחנו בגאון מובילים את זה שאנחנו חייבים תקציב. עכשיו, אין תקציב דו-שנתי, הוא לא קיים. אף אחד לא הכין תקציב דו-שנתי. התקציב היחיד שקיים היום הוא תקציב חד-שנתי לשנת 2020. כל המדינה עוצרת מלכת. כל דבר מקטן ועד גדול, זה משפיע על כל אזרח בכל תחומי החיים, זה שאין תקציב. אז במקום שנעביר מהר כאחריות שלנו את התקציב ונוכל להזרים כסף לאזרחים, במקום זה אנחנו עוצרים עכשיו את הכל, ולא יהיה עכשיו, אם עכשיו לא יהיה תקציב ואין עכשיו תקציב, כל הפרויקטים תקועים, אפילו הפרויקטים החינוכיים, אפילו בתי ספר אני לא יודעת מה ידע, כן, בכל דבר ודבר. כן, צריך לומר לחברת הכנסת ברק בכנות, שגם עכשיו, כשאנחנו מדברים, קשה מאוד יהיה להעביר תקציב עד ה-25 באוגוסט, כי את יודעת, חוק ההסדרים זה חוק כל כך גדול, שכולל בתוך כל כך הרבה חוקים, את יודעת, שצריך, נכון. וסעיפים שצריך להעביר. זאת אומרת, גם עכשיו אי אפשר להעביר תקציב, וכשמדברים על תקציב עכשיו, זה לא באמת נכון, ואולי באמת האופציה הנכונה היא קצת לדחות יותר את החוק הזה, את חוק התקציב, כמו שמציעים אוזר והנדל מסיעת דרך ארץ. נתניהו אומר שהוא בעד, אבל את יודעת, זה רק דחייה של 100 ימים, והוא אומר שתתמכו רק עד הקריאה הראשונה. למה למעשה רק עד הקריאה הראשונה? למה לא עד הקריאה השלישית? קודם כל, אני, את ההיגיון בין עד הקריאה הראשונה לעד הקריאה השלישית, אני לא יכולה לפרשן, ואני מאמינה שזה עוד פעם תלוי ביחסי אמון, אי-אמון, למה להבטיח, אם אתה לא יודע מה יקרה באמצע ומה ישבור. אבל בגדול, כשאתה אומר, אני בעד חוק שיעבור קריאה ראשונה, טרומית וראשונה, סביר להניח שאתה גם בעד שיעבור שנייה ושלישית, אם לא יקרה משהו קיצוני. אתה פשוט משאיר את הדלת פתוחה, את האופציות פתוחות, כדי שאם יקרה משהו שלא תפר עוד פעם הבטחה. האם מדובר באיזה תרגיל מצד ראש הממשלה כדי לייצב את הספינה הזאת, את יודעת, עד לפיזור אוטומטי של הכנסת ב-25 באוגוסט? לא, אני לא הבנת השאלה. אני רוצה פשוט להמשלים את מה שאמרתי. ההצעה של האוזר והנדל היא הערכה של עד 100 ימים, הרי אנחנו מעבירים את זה, נעביר את זה בעזרת השם בקריאה טרומית, ואחרי זה בתוך הוועדה נשחק גם עם החוק. אני לא יודע אם זה בדיוק יהיה הערכה של עוד 100 ימים, או אולי עוד 50 ימים, זה מה שנחליט, ולכן מאוד יכול להיות שהפלסטר הזה, הערכה העוד הקצרה הזאת, הקצרה או בינונית של החוק של האוזר והנדל, ייתן לנו את מרווח הנשימה, באמת, כמו שאתה אומר, עד ה-25 באוגוסט אנחנו לא יכולים להעביר תקציב בשלוש קירות, זה ברור. כל מי שנמצא פה בכנסת יודע איזה דיונים ארוכים ומפרחים, והם מעמיקים, אנחנו עושים ועדת כספים שאני חברה בה. אז זה לא יכול לקרות עד 25 באוגוסט. אז דווקא החוק שלא יוצאים, הוא פעולה משלימה לזה שכן נתחיל את החקיקה ונסיים אותה בספטמבר אולי, אבל אז יהיה לנו תקציב. שם המשחק הוא תקציב. כדי שהמדינה תוכל להתקיים, כדי שהמשרדים יוכלו לפעול, חייבים
תקציב. כן, חברת הכנסת ברק. וזה הדרך היחידה כרגע. אני רק אשלים את השאלה שלי, כי אמרת שלא הבנת. אני שאלתי לגבי העניין של עד הקריאה הראשונה, האם למעשה נתניהו, זה לא מדובר באיזה תרגיל כזה, כדי למצב את הספינה של הקואליציה, ואז להגיע באופן, את יודעת, שקט ורגוע, עד ל-25 באוגוסט. עניתי, זה בדיוק מה שאמרתי. אמרתי, כשאתה מצהיר, כשאתה תומך בהצעת חוק פרטית, בקריאה טרומית ובקריאה ראשונה, הסבירות הגבוהה ביותר היא שגם אתה תתמוך בה בקריאה שנייה ושלישית. אבל כדי לא, יכול להיות שבין הראשונה לשנייה יקרו כל מיני תהליכים שיזיזו את הספינה ממקומה ונצטרך לשבור את הכלים. אז כדי לא להגיד, אבל הבטחת שנייה ושלישית והפרת את ההבטחה, אתה משאיר את האופציה פתוחה. אבל הדיפולט הוא כן לתמוך גם בשנייה ושלישית, ולכן לא מבינה איך שאתה פרשנת את זה. זה נורא נורא ברור, זה די פשוט. כל אדם שרוצה לתמוך באיזושהי חקיקה, תמיד הדרך שלו להגיד שהוא תומך, הסגנון יהיה שאני תומך בקריאה טרומית וראשונה, כדי להשאיר את האופציה של מה יקרה ביניהם. בואי נדבר על הצבת האולטימטום מצד גנץ ל-24 שעות. נתניהו, אפשר לומר, דחה את האולטימטום הזה. את יודעת, ידוע לכם מה יקרה בתחום האולטימטום, בתום האולטימטום, סליחה, מה מצידם, הם יתמכו בהצעה של יש עתיד ביום רביעי הקרוב? את יודע, אני מהליכוד, אני מקווה לא ומאמנה בקשר. שזה לא יקרה. ואת יודע, אני לא תמיד מבינה את הסגנון הזה, כאילו, האם באמת שמישהו נתן את ההצעה הזאת לגנץ, תגיד אולטימטום של 24 שעות, מה הוא חשב שיקרה? כשהצד השני יגיד, או, נתת לו אולטימטום לכן, הנה, אני פועל לפיו, התקציב קיים, כמו שראש הממשלה אמר, הוא לא צריך 24 שעות, זה כבר מוכן תוך 24 דקות, לא צריך להיות פומפוזים באירוע הזה. יש תקציב, בוא נלך, אני באמת ובתמים זו נקודה שאינני מצליחה להבין את ההתעקשות של גנץ. אני חושבת שהיא הרבה יותר מטעמים אישיים והרבה פחות מטעמים ענייניים. יש רגעים בחיי מדינה שאתה צריך להבין מה טוב למדינה, והדבר הכי חשוב למדינה עכשיו זה תקציב. ואם אתה חושב מה הכי טוב למדינה וזה תקציב, אז לשם גנץ היה צריך להוביל את עצמו ואת מפלגתו. וצר לי שנכנסו כל מיני שיקולים אחרים, כי בשיקולים אחרים פשוט מפריעים לנו לקיים את המדינה עכשיו לצד הטוב ביותר. אנחנו נמצאים באמצע המשבר הכי גדול כן. שהיה פה בעשורים האחרונים. כן, זה נעמה. אנחנו חברת לא הכנסת יכולים להמשיך ככה בלי תקציב. חברת הכנסת ברק, את מאמינה שגנץ יהיה ראש ממשלה, או שהוא צריך לי, יכול להיות ראש ממשלה? אני לא עוסקת באמונות עכשיו. יש הסכם שאם אנחנו נלך לפיו, ואם אנחנו נתחיל, נמשיך שכולם יקיימו את כל ההסכמים, אז חלק מההסכם, גם החלק הזה יקוים, אבל אנחנו כל כך רחוק עכשיו, זה נראה כמו חיים אחרים לחלוטין כל מה שהיה. ולכן אני, השאלה ברגע זה היא פשוט לא רלוונטית. חברת הכנסת קרן ברק מהליכוד, תודה רבה שהגעת אלינו לכאן. תודה רבה לכם, וערב טוב ולילה טוב. ערב טוב. בעקבות הפיצוץ הענק בנמל בירות, החל גל של התפטרויות בממשלת לבנון, אליו מצטרף כעת גם ראש הממשלה חסן דיאב בעצמו. שרת המשפטים התפטרה והצטרפה לשרי ההסברה ואיכות הסביבה שהתפטרו אף הם. עכשיו מצטרף אלינו קו הטלפון, אסף גיבור, כתב ופרשן לענייני ערבים במקור ראשון, שלום. שלום, שלום, ערב טוב. ערב טוב, האם ההתפטרות הזו של ראש הממשלה בלבנון מהווה מכה לארגון חיזבאללה, מאיר? מבחינה פוליטית? תראה, ממשלת חסן דיאב, צריך לזכור, הושבעה רק בראשון לינואר, או סליחה, בינואר, 20 לינואר, יותר נכון, וזה בעצם הייתה ממשלה שהיא פרו-חיזבאללה. ולכן המכה הפוליטית מתי שקשים, וכאשר חסן דיאב מודיע היום על התפטרותו ובעצם על פיזור הממשלה, או יותר נכון על כניסה של הליך של ממשלה זמנית, זה בהחלט מכה לחיזבאללה, ליציבות שהיא קיוותה שהממשלה הזאת בעצם תעניק לה. אבל צריך לומר, כמו שציינו, מינואר היא נמצאת הממשלה הזאת, ומאז לא היה באמת יציבות בלבנון, וגם הערב, אפילו הודעת ההתפטרות הזאת של חסן דיאב, לא משקיטה את הרוחות בלבנון. כבר עכשיו יש עימותים, כמו בלילות האחרונים, מול בניין הפרלמנט,
גם רוצים להביא, דורשים להביא את האחראים על האסון הענק הזה, המחדל, שבעצם בגינו התפוצץ נמל בירות, ו-80% כך לפי הערכות מבירות בעצם נפגע, וגם בעצם להוביל איזשהו מצב כזה להתפטרות הפרלמנט ולשינוי חוקתי בלבנון, שכך יאפשר בעצם למחוק את ארגון חיזבאללה, את ההשפעה של ארגון חיזבאללה על הממשלה, על ההליך הפוליטי, על בעצם על לבנון כולה, וזה משהו מאוד מאוד קשה לבצע. אסף, התפטרות כזו של חסן דיאב של ראש ממשלה, תספק את הלבנונים או שנמשיך לראות את בירות בוערת? אז כמו שאמרתי, נמשיך לראות את בירות בוערת, הם דורשים והם רוצים והם מקווים ומייחלים לאיזושהי התערבות בינלאומית חיצונית. הייתה היום ועידה, אתמול ועידה של צרפת ומדינות אחרות, מנסים להוביל איזשהו מהלך בינלאומי, אבל באמת, לנתק את לבנון מחיזבאללה זה משימה כמעט בלתי אפשרית. נשיא צרפת מקרון גם ביקר במדינה, יש איזו תקווה שאתה יודע, ישועה תגיע מצרפת דווקא? תראה, אחרי הביקור שלו, שבעצם לובה בכל מיני קריאות, מהפכה, מהפכה, כינו אפילו את הנשיא הלבנוני, שהוא עדיין נשאר על כנו, מישל אוואן, טרוריסט. הייתה החתימה של 36,000 לבנונים על עצומה להחזיר את המנדט הצרפתי על לבנון. זאת אומרת, תולים הרבה מאוד תקוות בצרפת. מנסים ומאחלים קריקטורות של מקרון על הסוס הלבן, מה שנקרא האביר, שאולי יצליח להוציא את לבנון מהבוץ, אבל כמו שאמרנו, להוציא את חיזבאללה מלבנון זה משימה כמעט בלתי אפשרית, צריך פה באמת משימה בינלאומית כדי להוביל את לבנון חזרה לאי שם לפני שנות ה-80, 80 וה-90, שחיזבאללה בעצם השתלט על כל... בוא נדבר ברשותך על אירוע די חריג שהתרחש אתמול, שהמון השליך אבנים לעבר הפרלמנט הלבנוני, התבצרו במשרדי ממשלה. ספר לנו על המצב כרגע במדינה, זה נרגע היום, או שגם היום ראינו תמונות דומות כאלו? אז כמו שציינתי, הערב גם לפני הודעת ההתפטרות של ראש הממשלה, התכנסו ברחבת הפרלמנט, המונים, וניסו כמובן כוחות הביטחון לפזר אותם בגז מדמיע, אבל זה לא ממש משפיע על המפגינים שממשיכים בשלב לדרוש את פיזור הפרלמנט, כן. את החלפת החוקה וגם את העלאת האשמים באסון בביירות לדין. לסיום, אתה יודע איך אנחנו הישראלים כאלה פרובינציאליים, יש כעס רב על החיזבאללה, האם המצב הזה עשוי להשפיע גם לישראל? זה עשוי להשפיע על ישראל וגם עשוי להשפיע על חיזבאללה. באופן פרדוקסלי, דווקא האסון בביירות יכול להוביל לכך שהנתק הזה, הסנקציות של ארצות הברית השיטה על לבנון בעצם התפוררו. כלומר, הרבה מדינות שרצו ושאפו להיות בקשר לבנון עסקי וכלכלי לא יכלו בגלל ארצות הברית והסנקציות. יכול להיות שעכשיו בגלל האסון העולמי הזה, אסון הענק של ביירות, בעצם ארצות הברית לא תוכל למנוע ממדינות כמו איראן למשל, שראינו מטוסים שמגיעים לשם, סוריה ועוד קטר וכל מיני מדינות שהן מחזקות דווקא את חיזבאללה להעביר כסף, וכך גם חיזבאללה בעצם יכולה להתחזק, וכשחיזבאללה מתחזקת, אז כמובן זה משפיע על ישראל לרעה. אסף גיבור כתב לענייני ערבים עיתון מקור ראשון, תודה רבה. ביי, להתראות. ועדת החינוך של הכנסת דנה בהערכות לפתיחת שנת הלימודים הקרובה, בנוכחותם של מנכ״ל משרד החינוך הנכנס עמית אדרי, ושר החינוך עצמו יואב גלנט, שנעדר מהדיון הקודם בנושא. לא תהיה שנה מושלמת, אבל המשק לא יכול להתקיים כשהשכבות הצעירות אינן לומדות, כך הוא אמר. הסתדרות המורים אמרה שהם לא יוכלו לעמוד בהנחיות. 22 ימים לפתיחת שנת הלימודים, גלנט הסביר כי הוא בשלב זה עיקר תשומת הלב שלו ושל המשרד מופנה להפעלת מערכת החינוך ופחות להיבטים הפדגוגיים. הנה קטע מדבריו. שנת הלימודים תיפתח ב-1 בספטמבר, נקודה. כל מי שאומר דברים אחרים, אוקיי. מנסה להרוויח תשומת לב תקשורתית על חשבון היציבות של התהליכים ועל חשבון זריעת פאניקה בציבור. תודה. ממשלת ישראל החליטה, וכל עוד הממשלה לא תשנה את החלטתה, זה מה שיהיה. אם יש סיבה מיוחדת לשנות, הדבר הזה יובא לדיון, הוא לא בסמכות אף אחד חוץ מהממשלה, והממשלה לענייני חינוך מדברת דרך שר החינוך כמקובל.
לירן חוג'יינוב, כתב חינוך כאן רשת ב', שלום. אהלן, ערב טוב. תעשה לנו סדר. תראה, אין ספק שאנחנו רואים פה קודם כל את ה... מי מרזיק בכוח, האם זה משרד הבריאות או משרד החינוך. גלנט כמובן מגיב על מה שיוצא ממשרד הבריאות בימים האחרונים. אנחנו מדברים גם על אמירות של הפרויקטור פרופסור גמזו וגם על מנכ״ל משרד הבריאות שאומרים, יכול להיות שבכיתות הגבוהות אנחנו נתחיל את הלימודים אחרי החגים. שר גלנט אומר אחר כך, דווקא לקראת סיום הוועדה, מה שמענו עכשיו הוא אמר בהתחלה, הוא אומר לקראת הסיום, רק משרד החינוך הוא זה שקובע, נקודה, הוא ממשיך את עניין הנקודה. ולכן הוא מצליח פה להגיד דברים מאוד ברורים כדי לא לזרוע פאניקה בעיני ההורים, זה לפחות האמירות שלו. היום בכלל, אחרי שסוף סוף הגיע לוועדת החינוך וגם אנשי משרדו, אחרי שביקש מהם להחרים את הוועדה בשבוע שעבר, הוא נותן את המתווה היותר מפורט להורים. קודם כל, מעבר ל-1 בספטמבר, הוא מדגיש גם החינוך המיוחד יתחיל לפעול כרגיל, צורה מאוד חשובה להרבה מאוד הורים, וגם כמה יגיעו לבתי הספר. גני הילדים, אנחנו מדברים על 6 ימים בשבוע, ראשון עד שישי, כיתות א' עד ד' שכן יגיעו לבתי הספר, רק 5 ימים, ככל הנראה, ראשון עד חמישי, זה יכול להשתנות בין רשויות מקומיות נוספות וגם בין מגזרים שונים, המגזר הערבי והמגזר היהודי. אנחנו כן גם למדנו היום מה הצטרכו בתוך הכיתות. אז למדנו שכיתות א' וב' וגם ילדי הגן לא הצטרכו לעטות מסכות, אבל מכיתה ג' חובת עטיית מסכות גם בשיעור, גם בהפסקות סליחה, ומכיתה ד' ומעלה גם מסכות בשיעורים תוך כדי שמירת מרחק. איך זה יקרה? זה לא ממש ברור. הזכרת בדברים שלך שמי שלא מצליחה להבין ולהסביר למורים שלה איך לעשות את זה, זה מזכ"לית הסתדרות יפה בן דוד, שחזרה ואמרה שהיא מאיימת שוב בשביתה. כן, אז בוא נראה, לירן, יש לנו את הקטע שלה מוועדת החינוך, שהיא מאיימת בפתיחה של סכסוך עבודה, בוא נראה. יש לנו 3 דברים, שאם אנחנו לא נסיים אותם לפני פתיחת שנת הלימודים, אני לצערי מחר כבר מכריזה סכסוך עבודה על 3 דברים. הדבר הראשון זה הנושא של הפנסיה, הנושא של ימי מחלה. בפרט במצוקה הזאת, על כל יום מורידים 1-4, לא לכולם, אבל עדיין יש נוסחה מוטעת שצריך לתקן אותה. והדבר השלישי הוא הנושא של מורים בסיכון. חברים, אם יש משהו שמדיר, ואני חושבת שצריך להדיר שינה מעיני כולנו, זה המורים בסיכון. לירן, שר החינוך אומר שה-1 בספטמבר יקרה, אז תתחיל מערכת פתיחת שנת הלימודים, אבל צריך לומר שיפה בן דוד, מנכ"לית משרד, מנכ"לית הסתדרות המורים, למעשה מורידה אותו בחזרה לקרקע ואומרת לו, לא אדוני, לא בטוח שזה יקרה. אז תן לי, יש לי עוד חדשות בשבילך. מה שמחר תחליט סכסוך עבודה, זה לא יקרה מחר. תיתן לאנשי משרד האוצר עוד כמה ימים, כמו שאני מכיר אותה, בסביבות ה-14 או 15 באוגוסט, היא תלך להחליט סכסוך עבודה. זה בדיוק ייתן לה את השבועיים עד שהסכסוך יכול להיפתח, מה שנקרא, ואז היא תוכל להכריז על שביתה בדיוק ב-31 באוגוסט, תחילת 1 בספטמבר, זה יהיה לה מאוד מאוד נוח. זה מנוף הלחץ הקבוע שאנחנו רואים על אנשי האוצר. אגב, חשוב לומר, שר החינוך גלנט מאוד עודד אותה ואמר, אני לא אתן לפגוע בשכר של המורים, כלומר, אני איתך, אבל במקרה הזה היא לא צריכה את השר גלנט, היא בעיקר צריכה את אנשי משרד האוצר, כי הם אלה שחייבים לה, לא מעבר ל... אנחנו מדברים מעבר למורים בסיכון, יש כאן סכסוכים קודמים, גם על עניין ימי המחלה וגם הפנסיה, כבר לפני שנה, פתיחת שנת הלימודים ב-1 בספטמבר, ממש, אני מזכיר לך, ביום שישי זה קרה ממש, לפני כניסת שבת שנחתם שם איזשהו הסכם, זה היה על זה. אז הסכם נחתם, אבל את הכסף הם עדיין לא קיבלו, כנראה הם עדיין יחכו לו. לירן, אתה יודע, להסתדרות המורים וארגון המורים יש כוח כל כך רב, ואנחנו מכירים את העבודה שלהם, ואיך הם פועלים מדי שנה לקראת שביתה. איך הפעם שר החינוך, שהוא חדש בתחום הזה, יודע לעבוד איתם? אתה יודע שם דברים על היחסים ביניהם? אני יודע שהם כן נפגשו לפחות שר... הוא החמילה היום, צריך לומר, בוועדה. הוא החמילה הרבה, גם היא החמטה לו, הם נפגשו ממש כמה שעות קודם וגם יום לפני. אני יכול להגיד לך שגם המזכ"לית נפגשה עם, או לפחות שוחחה עם ראש הממשלה נתניהו. גם רן ארז בארגון המורים נפגש פעם אחת או פעמיים עם גלנט. אבל שוב, מה שחסר להם כרגע
זה בעיקר את האוצר, זה מה שהם צריכים, זה קורה בעיקר בהסתדרות המורים, כי להם אין הסכם עבודה חתום, ההסכם עבודה שלהם נגמר כבר במרץ לפני שנה, ובגלל שהיו כל פעם מערכות בחירות אי אפשר היה לחדש אותו, ועכשיו גם בקורונה, אז זה בכלל עושה להם לא מעט צרות, גם אם שר החינוך גלנט יהיה איתם, זה עדיין לא אומר שהם יקבלו את מה שהם רוצים מהאוצר, במקרה הזה השר גלנט הוא רק מתווך בינם לבין האוצר, בלי ספק הוא כוח חשוב אם הוא יהיה לטובתם, אבל אתה יודע, זה תמיד עד הרגע האחרון, בוא נקווה שזה ייפטר הפעם, יש לי הרגשה שהמנוף הלחץ דווקא של האוצר יהיה כאן נגד המורים, כי הם יבואו ויגידו, אתם לא יכולים בשנה כזאת לבוא ושוב לחבל ב-1 בספטמבר. לירן חוג'ה אינוף, כתב חינוך כאן חדשות, נאחל לך שלא תהיה לך הרבה עבודה והכל יהיה לך לק. אמן, תודה רבה. תודה, להתראות. אנחנו עוברים לנושא הבא, טרור הבלונים חוזר, ואיתו גם השריפות. משעות הבוקר הופרחו בלוני נפץ משטח רצועת עזה לישראל. יותר מ-20 שריפות פרצו לאורך היום בעוטף עזה. 17 מהשריפות פרצו באזורים שונים במועצה האזורית אשכול. עכשיו מצטרף אלינו יריב חג'בי, חקלאי ממועצה האזורית מרחבים. שלום. ערב טוב. היום ספגת נפילה של בלון נפץ בשטח החקלאי שלך, בפעם השלישית? אכן. מה המצב כרגע של השטח? כמה נזק נגרם? בשדה אין נזק גדול, בסך הכל. בסך הכל זה גידול הירקות, בשדה של כרוב. קצת נזק לציוד השקיה, בסך הכל לא נזק גדול. העניין היה שאני כמעט ודרכתי על המטען נפץ שהיה שם. אז באמת אני רוצה לשאול אותך, אתם איך יודעים להתמודד עם העניין הזה של הבלונים? כי אין הזקה, מה שבמקרים אחרים נגיד של רקטות, אומנם זה מיידי, אבל יש עוד הזקה צבע אדום. במקרה כזה אין, איך אתם כתושבים מתמודדים עם זה? אתה יודע שאתה רואה את הבלון באוויר, אתה אומר כמעט שדרכת עליו. נכון, קודם כל אנחנו שלא היו כאן בלונים, אז אנחנו, התודעה חייבת מיד לחזור חזרה למקום שהיינו בו עד לפני שנה בערך, שבלונים נחתו פה על ימין ועל שמאל. ולחדד את התודעה הזאת גם אצל התושבים כאן. אתה יודע, בלון זה בסך הכל הדבר הכי נחמד. עוד רק חגגנו יום הולדת הילדים פה ביום שבת, אז פתאום בלונים מתקשרים למשהו אחר. ואתה צריך לשנות הודעה, ואין אופציה אחרת. אתה הולך לטייל פה בשדות, אתה הולך לטייל ביערות. אתה צריך להבין שכשאתה רואה בלון, אתה רואה מטען חשוד. מה הפתרון הזה כתושב הדרום? מה אתה רואה שזה מה שימגר את התופעה הזאת של הטרור הזה? בסך הכל לא לי הפתרונים, הפתרון הוא צבאי, מערכתי. ואתה חושב שהמערכת המדינה, הצבא, מספקים אותו? בסך הכל נהננו בתקופה האחרונה משקט יחסי כאן, יחסי אני יכול לומר, ועכשיו זה התחדש פתאום, היינו בטוחים שזה כבר עבר, אנחנו סיימנו את כל עונת הקציר של החיטה בלי שרפות מבלוני תבערה, יחסית עברה לנו עונה יפה, אחרי הגשמים המרובים, עכשיו אנחנו צריכים לחדש את התודעה, איך מתמודדים עם זה? לא יודע, פתרונים, אני בטוח שמישהו מביא. כן, יריב חג'בי, אנחנו עבדים קצת את הקו. נודה לך בשלב הזה, ונאחל לכם שקט, לא שקט יחסי, אלא שקט תמידי. תודה רבה לך. זהו, אנחנו מסיימים את מהדורת החדשות של ערוץ כנסת. אומרים תודה לטל בוסידן על התרגום לשפת הסימנים. שיהיה לכולכם ערב שקט ונעים. להתראות.